אש ושלהבת בלבב בוער, כי הפרידה עצובה. באתי למפקד הפלוגה יוסי פוגל, ואני אומר לו, יוסי, ל"ג בעומר, אולי נדליק מדורה במנורת ל"ג בעומר במירון. אז הוא אומר, אני לא מאמין שיעשו דבר כזה. טוב, יום אחרי זה, זאת אומרת, יום אחרי ל"ג בעומר, הגיע הפקודה ללכת לפשוט על מירון, לפוצץ מעביר מים שבצד העלייה מכיוון אקו, יש לו למטה, בוודי למטה, גשר, אבל יש לו באמצע מעביר מים. במעביר מים הזה לפוצץ אותו. ושם זה צר מאוד, ואם הוא מפוצץ, אוטו לא יכול לעבור. למטה, בזה, הרי אין מים. אז בגשר ההוא, למטה אפשר תמיד לסגור ולעבור, זה לא תהיה בעיה. יומיים אחרי זה, הלכנו לפעולה הזו. לפעולה הזו צירפו אליי את שייקה רודוי, עם הכיתה שלו, כרתק, מרתקים את האנשים למקום, יורים עליהם, מרתקים אותם שיורידו את הראש, לחפות על ההתקדמות שלנו. צירפנו לו גם את המקלעים שלנו, והכוח אש עצום, הרתק. לפני זה אנחנו, ההליכה לשם הייתה הליכה קשה מאוד, ושם הלכתי פעם הראשונה, הגענו לנקודה שציינתי, מול החן, מעבר לזה של הכביש. החן היה בצד השני של הכביש, והלכתי לסיור עם החבלן, עם זיגי, אמיר גליל ושייקה, שעם הכיתה שלו היה צריך לעבור לשם, לעלות למעלה, בוודי הזה של המעביר מים למעלה, להתמקם, והפיצוץ זה עוד התחלת הפעולה. את הפעולה לתכנן אני תכננתי, ותכננתי גם דרך נסיגה שעוד לא הלכתי באף פעם. מסביב ככה שלא רציתי באותו הזה. במירון ישו ערבים, ערבים שם לא כבשו. הם היו שם והיו שם עם נשק. הגענו לשם, אנחנו רואים ישנו שם פתח פיצוץ. הבריטים הכינו בכבישים פתחי פיצוץ מיוחדים בשביל להכניס חומר נפץ לפוצץ. מתחת לכביש עצמו. הכיתה של שייקה לקחו את החומר נפץ גם. נקשו וכמו שאני אמרתי, עולים למעלה, חזרנו בחזרה, לא מצאנו את האנשים. האימון שלהם היה כזה, ששכבו בשקט, מוכנים, ראו אותנו מסובבים, ואנחנו לא ראינו ולא גילינו. וזה האימון שהם למעשה קיבלו, מה זה להיות בשטח. שייקה הלך עם הכיתה שלו למקום המיקוש, ואנחנו, אני פיזרתי בשורה את המחלקה, זה בערך מטר וחצי בין בן אדם לבן אדם, בכל האורך. התקדמנו באיטיות, יותר קרוב, עד שהגיע הפיצוץ, הרתק התחיל לפעול, ואנחנו התקדמנו בשאגות. מה זה שאגות? אני בעצמי, עליי זה, גם עליי זה פעם הראשונה היה, וזה עשה רושם מה זה, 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 זה דבר לא להאמין. זה כנראה עשה גם רושם חזק עליהם, הם ברחו. עוד ראינו בבתים קפה חם שהיו. אספו רהיטים, והביאו לשם על יד החן, ושם היה חמור בפנים. אז הוא עורבה, מהחן עצמו עשו עורבה. שקפק, איזה מבנה היה. הרגתי את החמור.
ככה הצער, כל כך הצערתי, מה השם החמור שאני הורג אותו? אבל באותו רגע זה הרגיז אותי, מה לפי מקום כזה, למעשה מקום קדוש, הורגים, שמים, עושים מורווח, שמים חמור. העיקר, הדלקנו את המדורה, מדורה גדולה, ראו את זה גם מצפת, היה לי ממקף מלאכי, מוגדנוב, קיבל כדור ביד. מבחוץ הם ירו עלינו, לכפר. טוב, החלטנו אחרי המדורה, עוזבים, חזרנו בחזרה, החלטתי אבל לא לסגת באותה נציגה שתכננתי, וכיוון שהוא היה פצוע, הלך לדע מה יהיה מצבו אחר כך בזה, מה בית דם עם הזה, החלטתי אני חוזר בדרך שאני מכיר אותה. ואנחנו היינו בשוליים כמו על כף היד. הם היו למעלה, אנחנו היינו למטה. והם חזרו לכפר, וירו עלינו מהכפר. אחד החיילים קיבל ריקושט של מסלע, שפגע, כדור פגע בסלע ולעין. אז נפצע בעין. רק חזרנו בחזרה, הגעתי למסקנה, אם לא הייתה פעולת לילה, לא היינו קופים אף פעם את הנזיתים, את מירון. הם ישבו למעלה ואנחנו היינו למטה. למעשה, הם, הכפר עצמו הוא בעליית הגבעה, לכיוון הר מירון. וששכבתי בבית חולים בזמנו, בא אליי מפקד פלוגה, קיבלו הוראה לכבוש את מירון, אז אמרתי לו, תדע דבר אחד, אל תלך ביום, רק בלילה. לא שמע. ואלו שם הרוגים, והוא לא קבע שצפת את מירון. איש ושלהבת בלבב בוער, כי הפרידה עצובה.